איפה אתן הכי אוהבות? לגעת בגבר. שמי סבא, מה שמכן? אני מאור. אושר. לי. נעים מאוד, פגשת אתכם פה היום ברוטשילד באמצע הלילה. מה המעשיכן ברוטשילד? הלכנו לבלות קצת. בילינו. בילויים? בילוי, איך כל אחד נתן בילוי בשם שונה. בנות, אז אני הולך לשאול אתכן לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תהיו כנות איתי? כן. בטח. כן. יפה מאוד, אז השאלה הראשונה, האם אתן אוהבות גברים שריים? כן. אני אוהבת שמנים. אני אוהבת גם בן לבן. רגע, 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 היא אמרה שמנים? צ'אבים כאלה. שמנים, דובונים כאלה? כן. אוקיי, בסדר גמור. שאלה הבאה, האם גודל הגוף של הגבר... גם עם רזים, אק שלי גם רזה, הכל טוב. סבבה, שיהיה שווה קיצור. אוקיי, שאלה הבאה. האם גודל הגוף של הגבר מדבר על הגודל שלו שמה? חד משמעית לא. לא. לא? לעתים. לעתים. מה זה, אז מה לעתים, איך זה כאילו מתבטא? שלעיתים כן. אז אם זה אומר שבן אדם גדול, מה יש לו? בן אדם שריר.